נו, קדימה. יאללה, חסד. אבל אני לא מבינה, מה הופעה אותך בזמן? שקט. מה, אתה רוצה כפיים? רגע, תופס את כולם? אדרן. אני יכול לא להתחיל שמאל, ושושנה שמאל. הכי רציני. בשכונה קטנה על משקל חולה את אומרת שהכל יהיה בסדר רק ניתן לזה קצת זמן. לא מצטרף? לא. תקי עליי, תחכי אליי, את יודעת כמה זה עושה לי טוב שאת נוגעת בצידי. 3, 2, 1, יש לי רק דבר אחד לומר לנו מכל הלב את הכי טובה בעולם אני כל כך אוהב אותם ולפעמים כואב. מכל הכעסים זה לא מקצועי זהו הכל לא, אני אמרתי לך בחוזה כתוב שאני דיבה. למה לא בתגמנות? לא, לא לשתות לכם אמר. הנוצות. שרון מצלם, שוב בעניין. נו, אבל לא, שוב פעם. לא, זה הכל הפלייבק, הבאה של האנשים. תשתו. היינו בחוד, אני נותן את ההוא, ככה, לא. אז בואו מההתחלה, לא, מההתחלה, נו, יש זמן. מי פה? גנדת, אני? נכון. תעשו גם במג'ר, אני ארצה. אני גם תמיד. אל תשלחו את זה. טל, אז לא שסלחת לי על זה שכמו אמרתי לך לא לבוא. לא, אתה סתם מסתובב. כן, גם אני צורפתי ככה. ברור, עושים ככה. טוב, אני מבקשת עכשיו. לא מסתדם. נו. אנחנו עוברים מצלמה. שקט. אני מנסה זה לאילן. 3. עושה פשל עכשיו. אני לא מפשל. מי הסולן? נועם בטעות עשה, לא, יש 3 טנורים, שומעים נועם ודור. עשה לי מושג מהמילים של נפים. הוא עושה ככה. טוב, עכשיו זה לא משנה מה קרה מאחורי הקלעים, אני רוצה לראות את זה. אני לא מותקנת. בלי פדיחות, יאללה. בלי פסלות במר. אל תשתית, אנחנו לא מסוד שם. בלי קשר. גבר מזרח הזה. הוא פה בשביל אילן. תפלט ותסתכל. את אומרת שהכל יהיה בסדר. באמת עבורכם לא יודעים לעשות את זה בשתי ידיים. תסתכלי עליי, תחייכי אליי, את יודעת כמה זה עושה לי טוב שאת שוכבת לצידי.
רק דבר אחד, לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם, אני כל כך אוהב אותך ולפעמים כואב. מתרוקן מכל הכעסים העקב השקרים שאת איתי בידי ואומרת שאת אוהבת אותי. היה טוב אבל. לא אוכל לעשות הכל, אני מבטיח שאני יכול מבטיח להיות שלך תמיד. שלי עצור הזמן וניקח מכאן עמוק אתו גן עדן. אני בעד. יש לי רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם, אני כל כך אוהב אותך ולפעמים כואב. מתרוקן מכל הכעסים שאת איתי ואומרת שאת אוהבת אותי. סמבה! אתה באמת לא אומר. הנה עכשיו את האקסה. יש לי רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם. מהמם מאלף. זהו, הסכמתם? אמרתי הכל, דברים ניקו, אלוהים. זהו, איזה קול, אין לי את תעשו שלום לסיום. הלו. נקסט.